לציבור שלום רב, אנחנו תכננו שהערב הזה יועבר אליכם בשידור חי, אבל בגלל איזשהם בעיות טכניות, אז באדיבות עזרא, אלון אפרת ונדב דגן, אנחנו מקליטים את השידור הזה, והוא יועבר אליכם בהמשך השבוע, אתם תצפו בו. אני שמחה להזמין את זוהר, שהיא קיבוצניקית היום מתל אביב, בעבר מכפר מסריק, שתציג לנו פה מצגת על כלל שירותי כללית אונליין. חברים בקיבוץ רמת הכובש הם חברים בקופת חולים כללית, ולקופת חולים כללית יש שירות מאוד מגוון של כל מיני שירותים וגישה למרפאות ולכל מיני דברים ש... זוהר תכף תסביר לכם במצגת שהחברים יכולים ליהנות מהם. אני מניחה שיש חברים ודאי שכבר משתמשים, אבל לא בטוח שגם הם מודעים לכלל השירותים, שבדיוק אני שומעת עכשיו מזוהר, שבתקופת הקורונה סיפרה לי שהרבה מאוד מהשירותים שככה היו בעבודה, ככה התקופה הזאת מאוד עזרה לקופת חולים להסיר כל מיני חסמים כדי לאפשר אותם לציבור. אז ככה יצא טוב שאת באה אלינו בימים אלה. זהו, אז אני תכף אתן לזוהר את רשות הדיבור. אני רוצה להדגיש באמת שאנחנו עושים את הערב הזה, כי באמת חשוב לנו שהחברים ייחשפו לכמה שיותר אפשרויות שניתנות לעשות בשירותי האונליין. האונליין זה סך הכל... גם נותן להם אפשרות וגישה ישירה לכל מיני נושאים רפואיים שלהם. חשוב לי להדגיש שיכול מאוד להיות שיש מספר שירותים שהם עדיין בעבודה, לצורך העניין, גישה להזמין תור לרופאת המרפאה, לדוקטור שוב. אנחנו כמובן ברגע שזה יהיה אפשרי ויהיה ניתן להזמין תור לרופאה, תור לבדיקות דם, אנחנו כמובן נידע את החברים. כרגע זה עוד בעבודה, אבל אנחנו ככה גם בקשר עם המרפאה, אנחנו בקשר עם הרופאה, בקשר עם נאווה כמובן, וברגע שזה יהיה אפשרי, אז אנחנו כמובן נעדכן את כולכם. זהו, ככה, יש עוד משהו נאווה שאת רוצה אולי שאני צריכה לדבר עליו, או שאני אתן פשוט את רשות הדיבור? סליחה, נכון. אני אבקש מיעל לעשות עריכה. ככה, עוד משהו קטן שאני רוצה ככה בסוג של נימה אישית, זה גם באמת להודות לצוות המרפאה המסור, לדוקטור שוב, לעידית, למירי, ולהקדיש כמה מילים לסרה, שבמשך שנים מאוד ארוכות נתנה שירות מסור ומקצועי במרפאה. שרה יצאה לפנסיה, ואני באמת רוצה להודות לה בשם כל קהילת רמת הכובש, באמת על שירות מדהים שהיא נתנה במרפאה. אני, לצערי, יצא לי לפגוש אותה יחסית מעט, כי אני לא הרבה זמן פה, אבל באמת שרה, תודה באמת מכל הלב, בשם כל קהילת רמת הכובש. וזוהר, בבקשה. היי. אז באמת, אני זוהר. הטייטל הרשמי שלי היום זה מנהלת מחלקת טלרפואה בהנהלה הראשית של שירותי בריאות כללית. ואני קיבוצניקית במקור, אז אני מכירה מצוין מה זה מרפאות קיבוציות ומה זה קיבוצניקים. וחשוב לי שגם הקיבוצניקים יכירו בעצם את כל האפשרויות שיש לנו באתר של כללית. קיבוצניקים פחות מתחברים לחדשנות ודברים כאלה בדרך כלל, וחבל, כי יש לנו כל מיני שירותים שבאמת יכולים להיות מצוינים לכולם, וחשוב לי שתכירו. יש מלא שירותים, אז אני פשוט אעבור עליהם ממש מהר. אני רגילה שבדרך כלל יש לי שאלות מהקהל, עכשיו אין. אז אם יהיו שאלות אחר כך אפשר להעביר לנאווה, היא תעביר אליי, אני אענה. אבל אני פשוט אנסה כמה שיותר מהר כדי להספיק כמה שיותר. אז בעצם אנחנו קוראים לזה רפואה מקוונת, מלשון קו, אונליין. כל מה שאפשר לעשות בלי לבוא פיזית למרפאה. אנחנו מנסים להפחית בירוקרטיות,
אם לא צריך לבוא פיזית, לא באים. עכשיו בתקופת הקורונה, כולנו באמת הרגשנו מה זה שאתה לא יכול לצאת מהבית. אבל גם כל מה שפעם אתה היית צריך איזושהי חתיכת נייר כדי להתקדם איתה, והיום כבר לא צריך, אפשר לעשות את זה בדרכים אחרות, אנחנו שם. הדבר היחידי שאנחנו לא עושים זה את הטיפול עצמו, שזה אנשי הצוות הרפואי יודעים לעשות מצוין, רופאים, אחיות וכולי. עובדות על הכללית לא צריך לספר לכם, חשוב לי רק להגיד שבאמת אתם לא סתם בכללית בגלל שאתם חייבים וכל הקיבוצים בכללית, באמת זה קופה, אני משוחדת כמובן, אבל שמאוד טוב להיות בה, זה קופה שיש לה הכי הרבה שירותים, הכי הרבה שירותים מקוונים והרבה מאוד יתרונות. בעצם קצת איזושהי הקדמה על התקופה שאנחנו חיים בה. תמיד מצחיק אותי כי כשהייתי עושה לפני הקורונה הרצאות מהסוג הזה, הייתי מסבירה לכולם איך הטלפון החכם הפך להיות חלק מהחיים שלנו, הכל אנחנו עושים דרך הטלפון, אנחנו, כל מה שקשור לכלכלה, אנחנו מזמינים אוכל, מזמינים טיסות, ואז באה הקורונה, והקורונה בעצם אומרים שכל הזמן אומרים שאם זה היה קורה לפני 10 שנים, אז היה לנו הרבה יותר קשה, לא היינו יכולים לעשות את הסדר פסח עם סבא וסבתא בזום, להזמין אוכל, אני היום כאמור תל אביבית, אצלנו פשוט בוולט מזמינים אוכל כל הזמן, הכל עושים באינטרנט, אם זה היה קורה לפני 10 שנים, היינו הרבה יותר מנותקים והיה לנו הרבה יותר קשה. אז עכשיו כבר כל ההקדמה שהייתי עושה בעבר, של כמה כולנו מחוברים היום לסמארטפונים, היום פשוט לא צריך לדבר על זה, כי זה ממש מובן מאליו. באמת האינטרנט תפס מקום בכל העולם, העולם הדיגיטלי, הידע משותף לכולם, בכל גיל. אחד הדברים שתמיד שואלים אותי למשל, זה עם השירותים הדיגיטליים, זה לא משהו שמתאים רק לצעירים. וזה מעניין, כי דווקא במחקרים שאנחנו עשינו, ראינו הרבה פעמים שדווקא האנשים המבוגרים, אני לא רוצה להסתבך עם אף אחד, היום קוראים לזה קבוצת אנשים בסיכון, הם מעל גיל 60, 70, כאלה, הם עושים הרבה יותר שימושים באתר של כללית ובשירותים הדיגיטליים, משתי סיבות, קודם כל כי יש להם קצת יותר מחלות, יש להם קצת יותר עניין בכל תחום הרפואה, מעבר לזה יש להם גם הרבה יותר זמן פנוי מהצעירים, אבל למשל הורים לילדים קטנים, יש שירותים שהם כל כך כל כך יכולים לעזור ולהקל במסגרת הטרפת היומיומית, שחשוב שכולם יכירו, אבל כן, גם אנשים מבוגרים מאוד, יכולים להשתמש בשירותים האלה, ולפעמים בשבילם זה הרבה יותר חשוב, כי הרבה יותר קשה להם לצאת מהבית, או יותר מסוכן להם לצאת מהבית, אז יכולים להשתמש בכל מה שיש לנו להציע. אז מה בעצם? בכללית, כמובן, גם לנו יש אפליקציה, נראית ככה, 3 צבעים, כחול, ירוק וכתום, תכף אני אפרט כל אחד מה זה, מה יש בו. שבעצם המטרה זה שאנחנו נהיה זמינים עם השירותים הדיגיטליים שלנו בכל מקום ובכל זמן. כלומר, אני לא צריכה לבוא פיזית למרפאה כדי לעשות איזושהי פעולה, ואני יכולה לעשות את זה בכל שעה, אני יכולה לעשות את זה גם ב2 בלילה אם אני רוצה לראות את התוצאות של בדיקות דם, אוקיי? אני לא צריכה לחכות ל7 בבוקר כשהמרפאה תיפתח. מה זה בעצם כללית אונליין? זה כל השירותים שיש לנו, מה המטופל יכול לעשות. המון המון דברים, אני אחר כך אעבור אליהם קצת יותר מסודר. בקיצור, התשובה היא המון דברים, אבל איך מתחילים? השלב הכי קשה זה להיכנס פעם ראשונה לאפליקציה של כללית או לאתר במחשב ולקבל סיסמה, אוקיי? כן, צריך סיסמה. למה צריך סיסמה? במיוחד בתקופת הקורונה היו הרבה שאלות של מה פתאום, למה מסבכים אותי, למה כל כך קשה להיכנס לאתר. אז חשוב מאוד להבין שכל מה שנמצא בעצם בתוך התיק הרפואי שלכם באינטרנט זה מידע חסוי. זה מידע רפואי שרק לכם יש זכות להגיע אליו. אנחנו גם מנסים למנוע מכל מיני אנשים זרים להיכנס אליו, חברות ביטוח, לא יודעת מה דברים כאלה. וגם לפעמים אנשים רוצים להסתיר גם בעל מהאישה או אישה מבעלה, רוצים להסתיר ילד מההורים שלו. מידע רפואי שהוא מאוד אישי והוא חייב להיות חסוי בתנאים הכי הכי מחמירים של הגנת מידע. ולכן בצער רב זה גורם לזה שצריך סיסמה. הסיסמה היא לפעמים קשה להשיג אותה או קשה לתפעל את הפעם הראשונה, אבל בסופו של דבר ברגע שצולחים את הבעיה הזאת, אחר כך הרבה יותר קל ואני אפרט איך עושים את זה. בעצם מה קורה? אתם מקבלים קודם כל סיסמה במרפאה, מקבלים מדף כזה שרואים פה למעלה את יש קוד משתמש.
ויש סיסמה שהיא זמנית וצריך להחליף אותה לסיסמה ראשונית. ואז יש מה שנקרא אקטיבציה, צריך להפוך את התיק לפעיל, להכתב אותו. איך עושים את זה? נכנסים בפעם הראשונה עם הסיסמה הזמנית שקיבלתם במרפאה, מחליפים אותה לסיסמה קבועה. אגב, הסיסמה יש לה תוקף של משהו כמו שנה, אוקיי? היא לא מתחלפת כל חודש-חודשיים, אז לא צריך לפחד מזה. עונים על כל מיני שאלות זיהוי, אנחנו קוראים לזה שאלות סבתא. באיזה בית חולים נלדת, מה היה השם של החיית מחמד שלך הראשונה או משהו כזה. למה זה חשוב שתדעו שלחתולה הראשונה שלי קראו מיצי? כי אנחנו משתמשים בזה אחר כך, כשאם אתם צריכים איזושהי עזרה ומתקשרים למוקד התמיכה בכוכבית 2700 לתמיכה הטכנית, אז זה אחד הכלים כדי לזהות שבאמת הבן אדם שאני עומדת לתת לו עכשיו עזרה, זה באמת הבן אדם הנכון. אז השאלות האלה עוזרות בעצם לזהות אתכם. מאשרים את תנאי השימוש, כי זה התנאי של כל אתרי האינטרנט, ואז בעצם נכנסים. אוקיי? הנה אלה שם הנאורים שלהם, שם בית ספר יסודי, זה השאלות זיהוי שדיברתי עליהן. ויש לכם סיסמה. אוקיי? זה מה שנקרא כניסה רגילה, בעצם קוד וסיסמה. היום כבר לא צריך לזכור אף סיסמה. יש לנו כמה דרכים שתכף אני אראה אותם, איך לא צריך לזכור, אבל את הפעם הזאת היא הראשונה, את הכניסה הראשונה, חייבים לעשות ברגע שמקבלים את הסיסמה, כדי שאפשר יהיה להתחיל בעצם את האפשרות של כל הפעולות האחרות שאני עכשיו אראה. אז זה הכתיבת שדיברתי עליה. כניסה בקוד ב-SMS. אחד הדרכים שלא צריך לזכור סיסמה, עשינו כמה דרכים שכל אחד יבחר מה שנוח לו, זה שאתם בפעם הראשונה נרשמים, ואחר כך במקום לזכור את הסיסמה, כל פעם שרוצים להיכנס לאפליקציה או לאתר, יכולים לבקש לקבל קוד חד פעמי, סליחה, מקבלים קוד ונכנסים איתו וזה זהה להזדהות מלאה. כדי שאפשר יהיה לעשות את הדבר הזה, צריך להירשם לשירות. כלומר, לקבל את הסיסמה הראשונית, להיכנס לאפליקציה או לאתר, לעשות את התהליך הזה של האקטיבציה, ואז אפשר להירשם לשירות הזה. ברישום לשירות אתם אומרים לאיזה מספר טלפון אני רוצה שהאס-אמסים שאני אבקש עם קוד חד פעמי יישלחו. עושים את זה פעם אחת ואז זה תקף לנצח, אוקיי? אז זאת דרך אחת שלא צריך לזכור סיסמה. אני רק מבקשת, רוצה להיכנס, אני אומרת, תשלחו לי קוד, מקבלת קוד, נכנסת ומגיעה בעצם לתיק הרפואי, לתיק האישי שלי, כמו בסיסמה מלאה. ועוד דבר של השנים האחרונות, טביעת אצבע. ככה אני למשל נכנסת אצלי לאפליקציה של כללית וגם להרבה מאוד אפליקציות אחרות. הרבה יותר קל, מזדהים עם האצבע, האפליקציה יודעת שזה רק האצבע שלי יכולה לעשות את זה. לא צריך לזכור שום דבר, זה הכי מהיר, הכי נוח, זה בדרך כלל הצעירים יותר עושים. אבל זה לא רק צעירים כמובן, כל מי שיש לו סמארטפון, שיש לו את הפונקציה הזאת, יכול לעשות את זה, וזה באמת הכי קל והכי נוח. גם זה דורש רישום חד פעמי, ואחר כך זה זורם. זה הטביעת אצבע. זה איך נכנסים עם קוד SMS, כבר עברנו על זה. ויש דבר כזה שגם נקרא כניסה מהירה. כניסה מהירה זה כאילו הזדהות חלקית, זה רק תעודת זהות ושנת לידה. בזה אנחנו משתמשים רק לדבר אחד, כמעט לזימון תורים. אם אני רוצה עכשיו לזמן תור לרופא נשים למשל, אז אני יכולה רק עם תעודת זהות ושנת לידה להיכנס, לא צריך לזכור כלום. מה שמוגבל בדבר הזה זה שזה מאפשר לי רק לזמן תור, זה לא מאפשר לי אחר כך לעדכן את התור או לבטל את התור. כי אם אני רוצה למשל לבטל את התור שיש לי לרופא נשים, עצם הידיעה שיש לי תור לרופא נשים זה כבר נחשב מידע חסוי. אז כדי לבטל את התור אני צריכה להיכנס עם השיטות של הזיהוי המלא כמו שהראיתי קודם. אז בעצם קצת סיכום של כל מה שהסברתי עד עכשיו. יש את ההזדהות המלאה שעושים בפעם הראשונה. יש הזדהות עם טביעת אצבע, יש הזדהות בקוד חד פעמי ב-SMS, ויש הזדהות חלקית, תעודת זהות ושנת לידה. באמת שכל אחד יכול בקלות להזדהות, אוקיי? איך עובדת האפליקציה? קודם כל אני בוחרת איזשהו שירות, ואז בהתאם לשירות האפליקציה מבקשת ממני זיהוי. כי אמרתי, יש שירותים כמו זימון תורים שאפשר לעשות רק בהזדהות חלקית, ויש שירותים כמו למשל תרופות ומרשמים, שזה מידע חסוי, ואז אני חייבת את ההזדהות החזקה ביותר.
עוד דבר חשוב שיש לי להגיד בנושא הזה של הסיסמאות, מי שמסתבך, מי שיש לו בעיה, יכול תמיד לפנות למוקד התמיכה הטכנית בכוכבית 2700, זאת שלוחה 7, הם מעולים. קודם כל הם עונים ממש מהר, אני חייבת להגיד, והם גם, תאמינו לי, מכירים את כל האונליין, אפילו הרבה יותר טוב ממני, ואני זאת שלימדתי אותם. הם באמת יודעים לפתור את כל הבעיות. אם מישהו מסתבך עם סיסמה, מסתבך עם, לא יודעת, איזושהי בעיה, שכח את הסיסמה, לא מקבל את הסיסמה, הם יודעים להדריך אתכם מצוין מה צריך לעשות. תמיד אפשר להתקשר לכוכבית 2700 לתמיכה הטכנית. ועכשיו הוספנו דבר חדש לפני כמה זמן, לא צריך לבוא בפעם הראשונה למרפאה בשביל לקבל את הדף הזה שהראיתי לכם קודם עם הסיסמה. כל אחד יכול להנפיק לעצמו סיסמה בבית, גם אם זה הפעם הראשונה שאתם בכלל מקבלים סיסמה ולא היה לכם אף פעם, וגם אם זה סיסמה ששכחתם ואתם רוצים חדשה, אין שום בעיה, נכנסים, יש את הקישור הזה של הרשמה לכללית אונליין מהבית, ואתם צריכים בעצם פה להזין מספר של כרטיס אשראי. זה לא צריך להיות כרטיס אשראי שמשלמים איתו בקופת חולים כללית, ממש לא. מספיק שיש לכם כרטיס אשראי שרשום על שמכם, ככה אנחנו יכולים לזהות אתכם, לדעת שהבן אדם שמבקש סיסמה זה באמת הבן אדם הנכון, ואפשר להנפיק לעצמך סיסמה מהבית ולהמשיך את כל התהליכים שהראיתי קודם. מאוד מאוד נוח, וכמובן בתקופת הקורונה זה מאוד עזר, שהרבה אנשים היו צריכים איזשהו משהו ולא יכלו בכלל להגיע למרפאה כדי לקבל את הסיסמה הראשונית. עכשיו אני אסביר קצת על השירותים שיש בכל קטגוריה באפליקציה. אז אמרתי, יש שלוש קטגוריות, כחול, ירוק וכתום. כחול זה השירותים הדיגיטליים, אז אני אסביר על חלק מהם. הזמנת כרטיס מגנטי, בקצרה, אם מישהו איבד את הכרטיס מגנטי שלו, צריך חדש, יכול להזמין לעצמו, לא צריך לבוא פיזית למרפאה. אני עוברת על הדברים ממש מהר, אחרת זה ייקח לי 3 שעות ואתם תרדמו. שירות ללא כרטיס, ואם אתם מגיעים למרפאה של רפואה יועצת למשל בכפר סבא או משהו כזה, ושכחתם את הכרטיס מגנטי בבית, אז לא צריך לחזור לקיבוץ ולנסוע בחזרה לכפר סבא, אלא אפשר לעשות איזשהו תהליך של בעצמכם, של לקבל אישור בעצם שאפשר יהיה לזהות אתכם גם בלי כרטיס אשראי, שתדעו שזה קיים. זימון תורים, דיברנו על זה קצת קודם, שאפשר גם עם תעודת זהות ושנת לידה, אני ממליצה תמיד להיכנס כבר לזיהוי המלא עם טביעת אצבע או סיסמה או משהו כזה, SMS, כדי ש תראו גם את כל התורים שכבר יש לכם, כל התורים העתידיים, תוכלו לעדכן אותם, לבטל אותם. איזה סוגי תורים אפשר להזמין בכללית? אז דיברנו על זה שכרגע לרופא המשפחה פה עדיין אי אפשר ובעתיד, אבל מה שכן אתם יכולים לעשות זה להזמין תור לרופאים יועצים. רגע, הלכתי קדימה מדי. רופאים יועצים, הכוונה, כל משהו לא רפואת משפחה וילדים, כן, אור, עיניים, נשים, אורתופדיה וכולי, כשגם פה יש שני סוגים. יש את התורים ש... אני צריכה את השקף הזה. יש את המקצועות, מה שנקרא אצלנו 5 המקצועות וזה כבר 6, זה מקצועות שלא דורשים הפנייה. אם אני עכשיו רוצה תור לרופא אף אוזן גרון, אני יכולה פשוט להיכנס לאתר ולהזמין תור איך שאני רוצה. חוץ מ5 המקצועות שמופיעים פה בשנה האחרונה, גם כירורגיה שד נכנס. מעכשיו כל אחת שצריכה בדיקה לכירורגיה שד, אני מזכירה, כדאי מומלץ לכולם בכל גיל לעשות את זה פעם בשנה, אז אפשר, לא צריך הפנייה מהרופא, אפשר גם כן בלי הפנייה להזמין תור לרופא באתר. מה עושים למקצועות שכן דורשים הפנייה? נגיד אני עכשיו רוצה תור לנוירולוג, אוקיי? אני לא יכולה סתם ככה על דעת עצמי להחליט שאני הולכת לנוירולוג, אני צריכה הפנייה מרופא המשפחה שלי. לכן, כשאנחנו רוצים לתת לך להזמין תור לנוירולוג, אנחנו צריכים לוודא קודם כל שבאמת יש לך הפנייה. אז ברגע שיש לי הפנייה פעילה, אני רואה את זה כאן, נוירולוגיה, יש לך הפנייה, ואז אני אוכל להזמין גם לנוירולוג תור דרך האינטרנט. למה זה נוח דרך האינטרנט? אפשר כמובן גם דרך 2700. אני באופן אישי תמיד מעדיפה דרך האינטרנט לעשות הכל, כי לא צריך לחכות עד שיענו לי בטלפון, ולא צריך להקריא לי את כל המרפאות בתל אביב עד שאני אמצא את המקום שבו הכי נוח לי להגיע. אז מהאינטרנט זה הרבה יותר קל, אפשר לעשות את זה בכל שעה,
כדי לנסות פעם אחת, תראו שזה ממש קל, ולא תרצו יותר להתקשר ל-2700 אף פעם. עוד דבר שיש, וזה קיים גם אצלכם במרפאה, חדש, פשוט לבקש. בעצם יש הרבה מאוד דברים שאפשר לבקש מהמרפאה, לא צריך לבוא פיזית לרופא בשביל זה, לא צריך להרים טלפון לא לעידית ולא לאף אחד אחר, אפשר פשוט לבקש את זה דרך האינטרנט. מה למשל? זה נקרא פשוט לבקש. יש המון קטגוריות, המון סוגים של בקשות שאפשר, למשל חידוש מרשמים. הבנתי שפה, גם בקיבוץ כאן, כשצריך לחדש מרשמים כל 3-4 חודשים, צריך להעביר בקשה. למה אני אומרת כאן? כי בקיבוץ שאני באה ממנו, אני לא יודעת איך זה עכשיו, אבל לפחות כשאני עוד הייתי בקיבוץ, אף אחד לא היה מחדש מרשמים. היה לך מרשם, החיות היו מחדשות לך אותו לנצח. אז פה לא, פה צריך לבקש בקשה לחידוש מרשמים, כמו בעיר. אז אפשר לעשות את זה דרך האינטרנט. אפשר לבקש גם מרשמים מסוימים, אוקיי? נגיד יש לי שני מרשמים כרוניים, ואני רוצה רק תרופה אחת מהם, אני אוכל לבחור מתוך התרופות שלי. ועשינו אפילו איזשהו סידור, שאם אתה מנסה לבקש חידוש מרשם לתרופה שכבר יש לך מרשם, אז המערכת תגיד לך, לא צריך עכשיו שהרופא תנפיק לך מרשם חדש, בגלל שכבר יש לך אותו, הוא נמצא בבית מרקחת, לך ותיקח אותו. כמובן שהיום בכללית המרשמים הם רובם מרשמים דיגיטליים. אגב, נווה, זה לא שאלתי, פה הרופא חותמת על מרשמים דיגיטליים? נדמה לי שכן, לא בכל המרפאות הכפריות, כן. שזה הרבה יותר נוח, לא צריך שום חתיכה של נייר, אפשר ברגע שהרופאה חותמת על המרשם, אז המרשם מחכה לכם בעצם בכל בית מרקחת, ואפשר רק עם הכרטיס המגנטי ללכת ולקחת אותו. אז יש מרשמים, יש הפניה הפניות, אם אני רוצה הפניות לבדיקות, אם אני רוצה הפניה לבדיקות לפני ניתוח, או כל מיני דברים כאלה, אפשר לבקש. אישורים. אישורי מחלה, סיכום מידע רפואי, כל מיני דברים כאלה. אפשר גם כן לבקש דרך האתר. עוד כל מיני דברים, התייעצות עם הרופא. כל אלה זה בקשות בעצם שמבקשים מהרופאה, ויש גם בקשות שאפשר לבקש מהמרפאה, מה שאנחנו בעיר קוראים מהמשרד. אצלכם אין כל כך משרד, אבל אם למשל אני צריכה טופס 17, או נושאים, בירור של נושאים כלליים, כל מיני דברים כאלה. הרבה יותר קל לעשות את זה דרך האינטרנט, זה גם יותר נוח למרפאה, כי במקום שתתקשרו אליהם כל היום בשביל לשאול שאלות או לבקש דברים, אפשר לעשות את זה מפה, זה מגיע אליהם בצורה מסודרת, יש תיעוד, שום דבר לא הולך לאיבוד. מאוד קל ונחמד, תנסו. עוד דבר שיפה שיש בשירות הזה, שאפשר לעקוב אחרי הסטטוס של הבקשה. אני יכולה לראות מה ביקשתי, מה רופנתה, אם היא אישרה או לא אישרה, מן הסתם שום דבר לא אוטומטי. כל בקשה מגיעה לרופאה והרופאה צריכה להחליט אם היא מאשרת או לא מאשרת את הבקשה, אז אני יכולה לראות מה התוצאה של מה שביקשתי, מה סטטוס הטיפול, אני יכולה גם לעקוב אחורה לראות מה ביקשתי, כל המידע בעצם קיים. אפשר לעשות את זה גם, תשימו לב, בהזדהות חלקית, רק עם תעודת זהות ושנת לידה, אבל אז ייתן לכם את המסך המצומצם הזה, שהוא כולל רק 5 סוגים של בקשות. אם עושים את זה בהזדהות מלאה, אז מקבלים את כל הבקשות שציינתי קודם. הנה, ככה רואים בעצם את כל הבקשות, את היסטוריית הבקשות שלי. ואני, הנה, אתם רואים, אושר, אושר חלקית, לא אושר, אושר, רואים פה את כל התשובות, אוקיי? ובדרך כלל, גם אם אתם ביקשתם משהו והוא אושר, אתם גם רואים את התוצר. ביקשתי מרשם, אז אני מקבלת קישור למרשם שביקשתי. ביקשתי הפניה, אני מקבלת קישור להפניה. מאוד מאוד נוח. יש פה כבר הדרכה לבדיקת מלאי בבית מרקחת, אוקיי? אז נדבר גם על זה. אם למשל קיבלתי מרשם לאיזושהי תרופה, ואני רוצה לדעת איפה המרשם הזה נמצא. יש מרשמים שלא תמיד נמצאים בבית מרקחת, צריך לעקוב ולנסות את כל המרשמים. אז אבא שלי פעם כשהוא חיפש תרופה מסוימת, אז הוא עבר את כל הבתי מרקחת באקו. כשהוא שם לא מצא, אמרו לו, אנחנו חושבים שבקרמיאל יש בית מרקחת ששם יש, הוא נסע לקרמיאל, מצא שם את התרופה. היום לא צריך לעשות את זה, אפשר פשוט, זה נקרא בדיקת מלאי בבית מרקחת.
אפשר פשוט לחפש את התרופה, או אם יש כמה תרופות, אני לא רוצה תרופה אחת לסוף בכפר סבא ואחת בהרצליה, אז אני יכולה לקבל בעצם את הבית מרקחת שמכיל את כל התרופות שאני רוצה. מאוד נוח, ברגע שמצאתי את הבית מרקחת הזה, אני יכולה גם לנווט אליו בווייז או גוגל מאפס או משהו כזה, ולהגיע אליו. ככה זה עובד. הנה רשימת בתי המרקחת. וזה גם אומר לי אם יש מלאי, אם התרופה במלאי, לא במלאי, או מלאי מוגבל. לפעמים זה אומר לי מלאי מוגבל, תתקשר לבית מרקחת כדי לבדוק, אבל בעצם במקום שנתרוצץ מבית מרקחת אחד לשני, זה אומר לי באיזה בית מרקחת כל התרופות שאני צריכה נמצאות. הנה ככה מנווטים ישר ל-Waze, מקסים. פשוט לחפש, זה בעצם דרך לחפש את כל השירותים הרפואיים שאני צריכה. בצורה נוחה אני אוכל לחפש מרפאות ומכונים, לחפש רופאים, בתי מרקחת, מוקדים של רפואה דחופה. כל דבר, אנחנו אומרים את זה פשוט בגלל שלאחרונה עשינו לזה איזשהו שיפוץ. אז באמת מאוד קל למצוא את המידע. עברנו לקטגוריה השנייה, הקטגוריה הירוקה, האזור הירוק, שזה בעצם התיק הרפואי שלך. כל התיק הרפואי, כל הנתונים, כל המידע הרפואי נמצא בעצם אצלכם. הרבה מאוד דברים, אני כמובן אדבר על חלקם. הפניות, אוקיי? לא צריך עכשיו, אחרי שאני מבקשת מהרופאה הפניה, להתקשר למרפאה כדי לשאול אם ההפניה, אם הרופאה כבר נתנה לי הפניה, או אם ההפניה שלי עדיין בתוקף. אתם נכנסים לאפליקציה, אתם רואים את ההפניות, תשימו לב שיש הפניות, יש הפניות לבדיקות מעבדה, ויש הפניות אחרות. אז צריך תמיד לחפש את החוצץ שבו המידע שאני מחפשת נמצא. אני יכולה לראות את כל ההפניות שלי לבדיקות מעבדה, ואני יכולה לראות את ההפניות לרופאים יועצים, לבדיקות CT או רנטגן או כל דבר. הכל נמצא פה. לפעמים אני יכולה גם להדפיס את ההפניה עצמה, לפעמים לא. אני לא אלאה אתכם בהסבר למה זה קורה, זה עניינים של הגנת מידע. אבל לפעמים אני יכולה גם ממש להדפיס את ההפניה, ואז לבוא איתה כבר לבדיקה. אתם רואים פה למשל אם ההפניה בתוקף כן או לא, אוקיי? אז אם בתוקף יש וי, ואז אני יודעת שההפניה עדיין בתוקף, שאני לא אגיע 3 חודשים באיחור אחרי שההפניה שלי כבר לא בתוקף. זה כבר דיברתי. זה גם אומר לי אם התוקף עומד לפוג, שאני אתכונן. הנה, כשאם אני מדפיסה את ההפניה, ככה זה נראה. אוקיי, נקסט, תוצאות בדיקות מעבדה. כל מי שעשה בדיקת מעבדה יכול לראות את התוצאות באפליקציה או באתר. לא צריך להתקשר לא לרופאה ולא לאחות, לשאול אם הגיעו כבר התוצאות שלי ומה התוצאות אומרות. רואים את זה בצורה מאוד יפה, בוא נראה אם יש לי שקף של זה. לא חושבת. רואים את התוצאות של הבדיקה עם גרפים כאלה, ירוק, אדום, אני יכולה לדעת אם הבדיקת דם שלי תקינה, לא תקינה. יש הסברים על כל בדיקה. עשיתי בדיקה של, לא יודעת מה, איזושהי מילה בסינית שאני לא יודעת מה זה, טריגליצרידים או משהו כזה, יש תמיד הסבר שאומר מה זה הבדיקה הזאת, מה המשמעות של ערכים גבוהים מהנורמה, נמוכים מהנורמה. הכל באמת מאוד ברור. עכשיו יש גם אפשרות לראות תוצאות של בדיקת קורונה, COVID-19, גם הן מופיעות באינטרנט. תוצאות של בדיקות דימות, רנטגן, CT, MRI, אולטרסאונד, כל הדברים האלה, גם אותם אפשר לראות. לא רואים את התמונה עצמה, אבל רואים את הפיינוח, בעצם את המכתב סיכום שאומר מה יש, מה אין. הכל נמצא פה, לא צריך ללכת למרפאה או לבקש שישלחו לי. עכשיו אפשר לראות את זה גם מהמרפאות של כללית וגם מבתי החולים של כללית, והיום גם מבתי החולים לא של כללית. זאת אומרת, כל בית חולים שהלכתם אליו, אתם יכולים לקבל את התוצאות של הבדיקות או של סיכומים או כל מיני. מרשמים, מאוד מאוד חשוב. כל המרשמים שלכם מופיעים, תראו, יש פה 4 קטגוריות. יש את המרשמים שלי, שזה כל המרשמים שקיבלתי, גם מהרופאת משפחה וגם מכל הרופאים היועצים האחרים. יש תרופות קבועות, שזה כל התרופות הקבועות שאני לוקחת, מה שנקרא תרופות הכרוניות.
ברגע שהרופא מסמן וי על תרופה שאני לוקחת, זה הופכת להיות תרופה כרונית, אני אוכל לראות מה התרופות הקבועות שלי. תרופות שנקנו, אני אוכל לעקוב אחרי כל התרופות שקניתי, ולראות אותם פה. וגם אישורי תרופות, יש תרופות מיוחדות שצריכות אישורים, אז אפשר ככה לעקוב לראות אם קיבלתי אישור או לא. ותסתכלו, אני רוצה להראות לכם את העניין של תוקף. לגבי כל מרשם, אפשר לראות אם הוא בתוקף, ובעיקר חשוב לדעת, אפשר לראות אם כבר רכשתי את התרופה או לא. הרבה פעמים יש לי מרשם, אני לא זוכרת אם כבר ניצלתי אותו או לא. תסתכלו כאן, יש, רכשת כבר את התרופה? לא. אם רכשתי, כמובן יהיה כתוב כן. אז באמת מאוד מאוד ברור אם אני יודעת אם יש לי עדיין מרשמים במחשב בית מרקחת שאני יכולה לקנות, או שאני צריכה להזמין מרשמים חדשים. ושוב הגעתי לחיפוש מלאי בבית מרקחת כדי להגיד לי איפה בעצם התרופה שלי תופיע. אבחנות, כל האבחנות שלכם הקבועות מופיעות. מה זה אומר אבחנה קבועה? לא השפעת שהיה לי בשבוע שעבר, אלא אבחנות קבועות שכרוניות, אפשר לראות אותן פה. חיסונים, אפשר לראות את כל החיסונים שעשיתם בעצם בכללית, מופיעים עם כל הפרטים הנחוצים, גם כן באינטרנט. רגישויות לכל מיני אלרגיות ודברים כאלה. בקיצור, כל המידע נמצא במקום אחד. דבר חשוב מאוד שיש לי להגיד בנושא זה שיש לנו מדיניות של חסינות, חיסיון יותר נכון להגיד מאשר חסינות. יש דברים שאנחנו לא מראים. למשל בנושא של קטינים. קטינים מוגדרים בכללית מגיל 11 עד גיל 18. כל דבר שיכול להעיד על פעילות מינית לדוגמה, בקטינים אנחנו לא מראים. אז אם יש ילדה בת 16 שלוקחת גלולות, או שהלכה לביקור אצל רופא נשים, אנחנו לא נראה את זה. למה? קודם כל כי זה הנחיות של משרד הבריאות, ואנחנו עובדים לפי הנחיות של משרד הבריאות, אבל מעבר לזה יש הנחיה שבעצם קטינים מותר להם להחזיק ידע בסוד, לשמור מההורים שלהם, למרות שההורים לא אוהבים את זה, אבל זה המדיניות של משרד הבריאות. אז לפעמים אתם תראו שכתוב לכם בכל מיני מקומות, שלדוגמה באבחנות שמוצגות רק אבחנות שהן לא תחת מגבלות של חיסיון. אוקיי? אז HIV למשל, לדוגמה, זה אבחנה שהיא חסויה. דברים אחרים כמו אבחנות פסיכיאטריות או דברים כאלה, כן מופיעים. בתי חולים, כל המידע מבתי חולים של כללית בעצם מופיע. אוקיי? אם לדוגמה הייתי בבית חולים מאיר, אז אני יכולה לראות את התוצאות של הבדיקות מעבדה שעשיתי שם. את הסיכומים הרפואיים, את המכתבי שחרור, את כל הבדיקות דימות שעשיתי. זה שירות שאני אוהבת במיוחד, כי אני ניסיתי הרבה שנים בכללית להכניס אותו, שבעצם המידע מבתי חולים יוצא גם, ובשנים האחרונות זה מוצג, אז זה אותי באופן אישי מאוד משמח. אתם רואים, אני בוחרת את הבית חולים, ואני מקבלת את כל המידע בעצם מהאשפוז. אוקיי, על זה אני קצת מדלגת, אתרי בתי חולים, פחות רלוונטי לנו כרגע. והקטגוריה השלישית, הקטגוריה הכתומה, שזה בעצם כל מיני מסמכים ואישורים, אני רואה את האישורי מחלה שלי, את הטופסי 17, על זה אני אדלג, פחות מעניין, אפשרות להנפיק טופס 17 לבד. הכל אני יכולה בעצם לשלוח לי למייל ולהדפיס בעצמי, אני לא צריכה לבוא למרפאה בשביל זה. אני יכולה לעקוב אחרי כל התשלומים שלי. לא צריך לחכות יותר למכתבים שמגיעים פעם ברבעון, אפשר את הכל לראות באינטרנט. ונעבור לנושא שהוא הכי חביב עליי, מעצם היותי מנהלת מחלקת טלרפואה, שזה שירותי הטלרפואה של כללית. פה באמת יש לנו פור מאוד גדול על כל הקופות האחרות. מה זה בעצם טלרפואה? זה אפשרות לעשות ייעוץ, להתייעץ עם רופא או עם כל איש מקצוע אחר בתחום הרפואה והפר הרפואה, בלי לבוא אליו באופן פרונטלי ולהתיישב אצלו במשרד, אלא לעשות את זה כשאתה בבית או בשעות שהן לאו דווקא שעות הפתיחה של המרפאה. שירות הדגל שלנו נקרא רופא אונליין, שירות שהוא כבר
פעיל משהו כמו 10 שנים, בעצם מאפשר לפנות בשעות שהמרפאות סגורות, לקבל ייעוץ לרופא ילדים, אוקיי? למשל, ילד מתעורר בשתיים בלילה עם כאבי אוזניים או חום או משהו כזה, וההורים מתלבטים אם עכשיו לנסוע לאיזשהו מוקד חירום, לא צריך, אפשר להתייעץ עם רופא בשיחת וידאו, הרופא יכול להסתכל על הילד, סליחה, יכול לתת הבחנה, אם הוא רואה שצריך משהו דחוף, הוא יכול לתת הפניה למיון, אם הוא רואה שזה שום דבר דחוף ורק צריך לזה תרופה, נותן מרשם דיגיטלי לתרופה, אפשר ללכת לבית מרקחת הקרוב ולהוציא את התרופה גם באמצע הלילה, אם זה בית מרקחת תורן. בעצם כל הדברים הדחופים שאפשר לעשות, השירות הזה לא מיועד למקרה חירום. תמיד אני אומרת, אם עכשיו הילד מכחיל, זה לא הזמן לרופא אונליין, עדיף לקרוא לאמבולנס. זה גם לא מיועד לדברים שבדרך כלל רופא המטפל עושה, רופא הילדים הקבוע, רופא המשפחה. זה לא לאישורי מחלה, לא לחידוש מרשמים כרוניים, אלא באמת כשיש איזושהי בעיה רפואית עכשיו שדורשת טיפול, השירות הזה פעיל כל יום, אין לי פה את הפירוט, פעיל כל יום משעה 4 אחר הצהריים ועד 6 בבוקר למחרת, כולל סוף שבוע. בעצם כל הסוף שבוע ברצף, שירות רופא ילדים אונליין פעיל, ואפשר לפנות, מקבלים אחר כך את הסיכום למייל, אם צריך הפניה, נשלחת ישירות לבית חולים, הפניה למיון או משהו כזה. באמת שירות מאוד מאוד מוצלח, שירות שהלקוחות של כללית מאוד מאוד אוהבים, עד כדי כך אהבו אותו, שאמרו למה רק עד גיל 18 ילדים, אז עשינו גם שירות משפחה. אותו עיקרון, פחות שעות פעילות, רק מ-4 אחר הצהריים עד 12 בלילה, אבל גם כן על אותו עיקרון אפשר לקבל ייעוץ. וזה היה כל כך מוצלח שפתחנו שירות שלישי של רופא אור אונליין, אוקיי? בעצם אם יש איזושהי פריחה, גירוד, אלרגיה, כל דבר, אפשר לפנות לרופא אור אונליין. ברופא אור, בניגוד לשני השירותים הקודמים, המטופל חייב לצלם תמונה בסטיל, זאת אומרת לא וידאו, אלא לצלם את הפריחה או מה שזה לא יהיה, ואז הרופא רואה את זה, מדבר עם המטופל ויכול שוב לתת הבחנה, תרופה, הפניה למיון אם צריך או כל דבר אחר. זה שירות שיש אותו רק לכללית ולכן אנחנו מאוד גאים בו והמטופלים גם מאוד אוהבים את השירות הזה. אני תמיד אוהבת לצטט, אנחנו מקבלים עליו כל מיני מכתבי תודה, ופעם אחת קיבלנו מכתב מאיזשהו מטופל שאמר, חשבתי לעבור למכבי אבל בזכות שירות אור אונליין נשארתי בכללית. אז בתור האונר של השירות הזה, אני תמיד מראה את זה לכל מיני סמנכלים שיבינו כמה שהשירות הזה שווה. אז בעצם זה שירות שהוא פעיל רק בימי חול, מ-8 בערב עד 12 בלילה. אנחנו לפעמים מרחיבים את כל שעות השירות, אבל זה בגדול השירות. אפשר לפנות, לקבל ייעוץ. זה לא מיועד לדברים כמו בדיקת נקודות חן, כי זה משהו שאי אפשר מן הסתם לעשות רק על ידי תמונה. אבל בערך לכל דבר אחר זה אפשר, יש לנו רופאים מעולים. עוד דבר שלא ציינתי לגבי שלושת השירותים, שהוא מאוד חשוב, בכל השירותים יש לנו רק רופאים שהם רופאים מומחים. זה אומר או שבשירות ילדים זה רופאים שהם מומחים ברפואת ילדים, שירות משפחה זה רופאים שהם מומחים ברפואת משפחה, ופה זה רופאים שהם מומחים ברפואת אור. אוקיי, לפעמים אנשים חושבים שבשירותים האלה, כמו אם אתם הולכים למוקד של ביקור רופא או משהו כזה, שיש שם כל מיני סטודנטים שעוד לא סיימו את הלימודים, או שהם למדו ברומניה והם עוד לא עשו את המבחנים בארץ, או לא יודעת מה. אצלנו זה אך ורק רופאים מומחים שיש להם ניסיון בקהילה, והם באמת אנחנו יודעים שהם הרופאים הכי טובים, והם אלה שעובדים בשירות הזה, אז אין ממה לחשוש. והבייבי האחרון בעצם שלנו זה נקרא טייטו. טייטו זה מכשיר נראה ככה, מכשיר קטן בגודל כזה, שבעצם מאפשר לרופא לא רק לראות את המטופל, אלא גם לבדוק כל מיני דברים, כמו למשל להקשיב לריאות, או להסתכל לתוך הגרון, או לבדוק את האוזניים, או דברים כאלה, שזה משהו שממש... כאילו הרופא והמטופל לא נמצאים באותו חדר, אבל הם יכולים לעשות ממש בדיקה גופנית כמעט מלאה. המכשיר הזה זה אגב פיתוח ישראלי, זאת חברה ישראלית. הוא מצריך רכישה, זאת אומרת צריך לרכוש את הדיווייס הזה. היום זה עולה משהו כמו 300 שקל, כמובן מאוד מאוד מסובסד.
ואז יש לך אותו בבית, זה אפשר באותו מכשיר להשתמש כל המשפחה, וברגע שצריכים איזשהו משהו, אם למשל למישהו יש דלקת גרון, רוצים, לא יודעת מה, לראות אם זה דלקת גרון או סתם איזה משהו, אז אפשר להשתמש בזה, שירות שמאוד מאוד אוהבים אותו. כמובן, בתקופת הקורונה, בבת אחת נמכר כל המלאי, ולקח לנו זמן עד שהבאנו מלאי חדש, אבל גם בימי שגרה הוא שירות מאוד מומלץ. אתם רואים, זה נראה ככה, זה המכשיר. יש לו ככה כמו לשואב אבק, יש לו כל מיני חלקים שמורכבים. יש שפדל, שזה בעצם המקל שדוחפים לגרון ועושים אה. את זה מכניסים לתוך האוזן, עם זה מקשיבים ללב, כל מיני דברים כאלה. מאוד מאוד מומלץ. הרופא בעצם רואה אצלו את כל הבדיקה שעושים בבית. עוד כמה סיסמאות, כללית חדשנית ודיגיטלית, מותאמת אישית, בלה בלה בלה. בעיקר מותאמת למטופלים של היום, שזה בעצם המטופלים של אתמול, כי אחרי הקורונה המטופלים של היום מטופלים מאוד מאוד שונים ממה שהיה לפני זה. בכלל זה מאוד מעניין, זה נושא להרצאה אחרת, אבל כל התחום של טלרפואה קפץ קדימה בבת אחת, באמת שנות אור. אני חושבת שבשנתיים, בחודש, מרץ עשינו משהו שלא היינו עושים גם בשנתיים. אז היום כל העניין שבקורונה אנשים פתאום גילו מה זה זום, דברים כאלה, אני חושבת שהם גילו מה זה שירותי טלרפואה, וכל העולם הזה מאוד מאוד השתנה. מדברים על זה בכל העולם, זה תחום מאוד מעניין. אז אנחנו תמיד אומרים, עוברים לדבר דיגיטלית. זה סוף המצגת. עוד כמה דברים ככה מהלב. התחלתי בזה שאמרתי ש... הקיבוצניקים יותר קשה להם להסתגל לשינויים. אני יודעת, אני קיבוצניקית בעצמי, עד היום קשה לי. אולי בגלל זה כבר 10 שנים אני גרה באותה דירה בתל אביב. אבל ברגע שמנסים משהו ורואים שהוא טוב גם לכם, גם למרפאה, זה מפחית עומסים למרפאה, בשבילכם זה נותן לכם את הגמישות לעשות את הסידורים הרפואיים שלכם, מתי שאתם צריכים. באיזה שעה שנוח לכם ומהבית, לא צריך להגיע פיזית לשום מקום. אני מאוד מאוד ממליצה, יש עוד המון המון דברים שלא דיברתי עליהם, כמו זה שעכשיו למשל אנחנו מאפשרים לעשות ייעוצי וידאו, אוקיי? מול הרופאים הראשוניים, רופאי משפחה וילדים. בחלק ממקצועות הרפואה היועצת אנחנו גם נכניס, לבתי חולים גם הכנסנו כל מיני ייעוצי וידאו. בזכות הקורונה יש אפשרות לרפואה יועצת למשל לעשות ייעוצים טלפונים ולאו דווקא לבוא פיזית. כל מה שהיום מאפשר לאנשים לקבל את השאלות ואת הייעוץ הרפואי שהם צריכים בלי להגיע פיזית לשום מקום ולהסתכן, במיוחד לאוכלוסייה מבוגרת יותר שהם אוכלוסייה בסיכון, אבל גם לכל אחד אחר, אפשר לעשות את זה. אני ממליצה לכולם לעשות לעצמם סיסמה, להיכנס לאפליקציה, לראות את כל הדברים האפשריים. יש כמובן גם כתבות עם המון המון מידע, המון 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 דברים. יש שירות דייטו שהוא מיועד לאיזון של רמות הסוכר, שאפילו לא דיברתי עליו. כל מיני מוצרים להתפתחות הילד שאנחנו עושים. המון המון המון, פשוט להיכנס לאפליקציה ולראות את הדברים וללמוד להשתמש בהם, כי הקיבוצניקים היום הם גם כן עסוקים ולחוצים ועמוסים כמו כל אחד אחר, ואני חושבת שהדברים האלה מאוד יכולים לעזור. זהו, בדרך כלל זה השלב שבו אני שואלת את הקהל אם יש שאלות, אז פה אם יהיו שאלות מוזמנים להעביר אליי דרך נאווה. זהו. או, אז דווקא התקלת אותי בשאלה שאני לא יודעת לענות. או שהוא מגיע ישירות ל... אוקיי, השאלה, נאווה שאלה אותי, אם אני מזמינה כרטיס מגנטי דרך האינטרנט, לאן הוא מגיע? אז שתי אפשרויות, או שהוא מגיע למרפאה, ואני צריכה לאסוף אותו משם, או שהוא מגיע הביתה לכתובת, אני לא בטוחה, אז אני לא כל כך יודעת, זה לא שירות שלי. אבל בכל מקרה לא צריך ללכת למרפאה כדי להזמין אותו, אלא את זה אפשר לעשות דרך האינטרנט. זהו, עוד איזה שאלה משהו? אז רק לסיכום, תודה רבה לקיבוץ רמת הכובש. מבטיחה לא לנסוע פה יותר על מדרכות, זה היה בטעות.
ותהיו בריאים, זה הכי חשוב. תודה רבה. בשמחה. באמת זוהר, המון המון תודה שהגעת. זו הייתה הרצאה באמת מאוד חשובה, ואני בטוחה שהחברים ככה ילמדו מזה הרבה, ויתחילו בעיקר גם להשתמש ולהיעזר בשירותים. אני רוצה להגיד לחברים שבאמת הייתה הכוונה לשדר את זה בשידור חי, ותוכלו תוך כדי שידור לשלוח שאלות, ולצערנו זה לא הסתייע, אבל בהחלט, אחרי שהחברים צופים בשידור שלנו, ויש להם שאלות, אל תהססו, אתם מוזמנים לפנות לנאווה, היא תעביר כל שאלה שיש לזוהר, ואתם תקבלו עליה תשובה, גם על הנושא של הכרטיס המגנטי, לאן הוא מגיע. דבר אחרון, באמת, אנחנו ככה, כמו שאתם בוודאי רואים בכלי התקשורת, אנחנו בתהליך חזרה לשגרה מתקופת הקורונה. היום בשעה טובה נפתחו מערכות החינוך בהדרגה מסוימת. ההורים כמובן קיבלו עדכון, כל יחידת גיל על המתווה חזרה שלה. אבל סך הכל גם החינוך החברתי וגם מערכת הגיל הרך נפתחו בשעה טובה. המון המון תודה מכאן, אני שולחת באמת לצוות החינוכי המדהים שלנו, לרמי, אופרי ועידו, וכמובן לכל הצוותים המסורים, שפשוט היה מרגש לראות את הילדים היום פוגשים אותם בבוקר, כמה הם חיכו לזה. שוב אני רוצה להודות לצוות המרפאה, שבתקופה של הקורונה ככה היה מאוד עמוס, לצוותי הרפואה, יש פה לא מעט אנשים שהם עובדים בתחום הרפואה, רופאים, אחיות, שעובדים בקופת חולים, אז באמת, באמת עברתם תקופה לא קלה, וגם החברים שהיו ככה בבית, בשעה טובה אנחנו מתחילים ככה לחזור לשגרה, אז באמת שכולנו נהיה בריאים, אנחנו עוד לא לגמרי עברנו את הקורונה, אז